ערב טוב לכולם, אנחנו נתחיל בעוד 2-3 דקות, מצטרפים אחרונים, נכבד,
את הזמן ונתחיל מיד ב-8:30. שלום לכולם, שמי ירון מושקוביץ, מנהל צהרון 120. אני מתכבד לפתוח וובינר נוסף בסדרת הוובינרים שידורי החי שלנו. אנחנו נמצאים, כמו שכולכם יודעים, בתקופה מיוחדת, מאתגרת. אנחנו כולנו מתפללים שנתקדם ממנה ונעבור אותה. הוובינר שאנחנו נעסוק בו כרגע בשיתוף מכון באר אמונה עוסק ירון, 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 שומעים אותך פעמיים. שומעים אותך פעמיים. אני שומעת רגיל. אוקיי, אז זה בסדר. בסדר, תקלה אצלי. סליחה, סליחה. מההתחלה. הוובינר שאנחנו נעסוק בו הערב יהיה אתגרי הגיל השלישי בזמן מלחמה. התקופה שאנחנו נמצאים בה, כמו שאמרתי, מאתגר במיוחד, לא פשוטה, מרובת אתגרים, מורכבויות. אנחנו בדיוק גם עומדים לפני חנוכה, ומתערבב לנו כאן השמחה מצד אחד, התקווה מצד שני, והכאב מהצד הנוסף. השותפים שלנו הערב הם מכון באר אמונה, צוהר עד 120, הרב יובל שרלו, ראש מרכז האתיקה בארגון רבני צוהר. נמצאים איתנו כאן תמר דשבסקי, ממכון באר אמונה, עובדת סוציאלית וגרונטולוגית. אנחנו כעת נפתח בדקה הראשונה עם הגברת נילי ארבל, המנהלת של מכון באר אמונה, למספר משפטי פתיחה. נילי, בבקשה. ערב טוב. המנהלת של תחום הגיל השלישי במכון באר אמונה, לא של כל המכון, ככה לצד תמי סמט, מנהלת המכון, ערב טוב. אז אנחנו שמחים עוד פעם לשתף פעולה עם צוהר עד 120 בערבים האלה שמביאים ככה למודעות ולשיח את נושא הזקנה. אני אגיד ככה במילה שמכון באר אמונה הוא מכון שעוסק בתחום המשפחה ושם לעצמו למטרה לעסוק בסוגיות הכי בוערות בחיי המשפחה בחברה הישראלית, כשהיום תחום הזקנה הוא אחד המרכזיים שאנחנו עסוקים בו. אנחנו מקיימים תוכנית הכשרה ליועצים גרונטולוגיים שמלווים משפחות ומשתלבים בתפקידים בתחום הגיל השלישי, אז זה ככה חשוב להכיר, יש לנו כבר מאות בוגרות וקצת בוגרים שמלווים משפחות בתחום הגיל השלישי, ואנחנו גם מגיעים עם הרצאות וסדנאות לקהילות ולאנשי מקצוע, ומאוד שמחים לשתף פעולה וככה להביט למציאות הזו בעיניים גם כשהיא מורכבת. אז שמחים להיות כאן הערב עם תמר דשבסקי, ככה מהמרצים המובילים אצלנו בתחום. תודה רבה, נילי. תמר והרב יובל, אנחנו נבקש ממכם להתחיל מיד במושב הראשון, שיעסוק בנושא כואב, נושא מורכב, נושא לא פשוט, התמודדות עם אובדנים בזמן, בגיל השלישי, ובזקנה, בבקשה. תמר. שלום, ערב טוב, ערב טוב לכולם, ערב טוב הרב שרלו. ככה במחשבות לקראת הערב הזה, חושבת שיש התבוננות היום בחיים,
של האדם הגרונטולוגי, של היועצת הגרונטולוגית, שזה מה שאני, בהתבוננות על המלחמה ועל הזקנה, שאנחנו מוצאים בהם דברים קשורים. למה הכוונה? גם בזקנה, ואנחנו מדברים על זקנה יותר השברירית, האדם היותר, עם קצת יותר חולי שמגיע לזקנה, עם אובדנים, גם אובדנים יש במלחמה, והייתי שמחה ככה לעלות לשיח איתך הרב, נתחיל עם זה, בעצם האם אנחנו רואים דברים שהם דומים בין החוויה הכללית, החוויה הקהילתית שלנו, של מה שאנחנו עוברים כעם וכיחיד בתוך העם במלחמה, לבין החוויה של האדם המזדקן, החוסר האונים לפעמים, אפשר למצוא גם וגם, התסכול, פתאום החוויה שהעולם לא מבין אותנו, שהיא גם פה וגם פה, איזשהו פחד מהלא ידוע, ואולי מתוך זה אחר כך נתקדם לאיפה הזקן בתוך הכפילות הזו. ערב טוב. מה אנחנו לומדים מהניסיון שלנו, מהמפגש עם רבנים, עם שאלות שמופנות עליהם, בדיוק בתחום שפתחת ואמרת? ראשית, כולנו, אני חושב שהתיאור הכי מתאים הוא זה שאנחנו נקרא בשבת הקרובה, ויאבק איש עמו ותקע כף ירך יעקב. אנחנו נאבקים ומנצחים, ואנחנו לוקים, לוקים מאוד, הירך שלנו נקועה מהפגיעות הקשות שיש לנו, וזה, כפי שאמרת, המצב של כולם. כאשר אנחנו מדברים על האדם המזדקן, כאדם, זה, קוראים עוד הרבה הרבה תופעות, אני אמנה לשלושה כיוונים שונים כדי להבין את המציאות. ראשית, האימה, הפחד, החוסר היכולת לעשות דברים יותר גדולים, בגלל הפיזיות. שנית, ההשוואה לאיפה הוא היה קודם, כמה הוא היה רלוונטי כשהוא היה מ"פ, כשהוא היה חייל, כשהוא היה לפני זה, וכמה הוא לא יכול, אין לו מקום שהוא יכול לעשות משהו, שהוא יכול לסייע, להפך, הוא אפילו עול, הוא אפילו כרגע מצב עוד יותר קשה, כן, במצב עוד יותר גרוע של הדברים. וזה, זאת מציאות שנייה. המציאות השלישית, או הבעיה השלישית שעומדת על הפרק, היא שחוסר הרלוונטיות הרבה פעמים היא גם בהתייחסות אליו. אני רוצה לתת דוגמה שאני מאוד מכיר, את המצב שבו אתה מגיע לביקורי שבעה, לדוגמה, ותשומת הלב ניתנת מטבע הדברים להורים, לאחים, לאחיות, והסבא והסבתא הם בצד, כי החברים שלהם פחות באים, כי זה לא קרבה, ואנשים מתייחסים אל קבוצת ההתייחסות. כלומר, המצב של הפחד, של חוסר הרלוונטיות, של ההשתקפות, של זה, הוא כמובן הרבה הרבה יותר קשה במצב הזה, וזהו, את המומחית, מה היית אומרת להם? אני חושבת שקודם כל יש משהו במומנטום הזה, כן, הסיפור הזה של המלחמה, הוא חלק כרגע מהנרטיב, מהסיפור של כולנו, והיכולת רגע לצעוד כולנו צעד שנייה אחורה ולהתבונן על זה לא רק בחלק מהסיפור של העם שלנו אלא גם חלק מהסיפור שלי. והיה משהו במלחמה הזו שהיה מפתיע, לפעמים גם הזקנה מפתיעה אותנו. היה משהו בתחושה כמו שתיארת עכשיו שלושת הדברים, אפשר לראות את זה בעצם על כולנו, הפחד מהלא ידוע שחווינו כולנו, בעיקר בשבועות הראשונים הקרובים, ומקווה שלא נשוב לשם. ובאמת התחושה של איפה אני בתוך הדבר הזה, ואיזושהי יכולת שנייה של האוכלוסייה הכללית להציץ לחוויה שהיא לפעמים, היא לפעמים יומיומית אצל האדם הזקן. ובאמת לחשוב רגע איזה שאלות באמת מהותיות, איזה דילמות מביאה איתה הזקנה בתוך המלחמה. אני חושבת שמה שאלת הוא באמת מאוד רציני, איפה אנחנו רואים את הזקן בשבעה. אני ליוויתי חלק מהמשפחות של החטופים, ועכשיו חזרה מישהי שממש ישבתי עם הנכדה שלה ועם הבת שלה, זה היה מאוד מרגש לראות שהיא חזרה, לראות איזה עולם ומלואו יש לכל הנשים המופלאות האלה שחזרו עכשיו, ורגע לשים לב, לראות רגע, יש פה גם באמת עוד סבתא, יש פה סבתות וסבים שאיפה הם, איך הם רואים את המלחמה, ואיפה אנחנו יכולים אולי אפילו ללמוד מי הזקנים על המלחמה הזו, איך הם עברו מלחמות קודמות. אז בעצם מה שאני שומע ממך זה שהעצה או שההדרכה
היא, בוא ננסה, אחת הדרכים, אולי נתחיל ככה, קודם כל, לשם כך התכנסנו, תשומת הלב, כולנו להבין שזה אישו, שזה נושא שצריך לתת עליו את הדעת. אנחנו מדברים הרבה מאוד על משפחות הלוחמים, על אנשים שנותרו, על הורים מודאגים, על אבלים, על חטופים וכדומה וכדומה, ולפעמים לא שמים לב שיש עוד קבוצה והיא הזקנים יותר, במקרה הטוב, הסבא וסבתא, במקרה הרע, הבדידות, הבדידות, הקושי, וכל התחושות של חוסר רלוונטיות, כל מה שדמרנו עד עכשיו. עכשיו, אמרת צעד אחד מאוד משמעותי, והוא אחד המענים יכול להיות מענה של רלוונטיות. כלומר, מתן רלוונטיות לסיפור שלכם מקודם, ליכולת שלכם, לתשומת הלב, לעובדה הזאת וכדומה. אוקיי, זה כלי אחד מאוד מאוד משמעותי, אולי אפילו שניים. ראשית, הרלוונטיות, ושנית, אני חושב שכולנו מבינים, למעשה אנחנו כולנו בוגרי קורונה גם, ומכירים את זה גם מהקורונה, שהבדידות היא בטח בשעת מלחמה, בטח בשעת פחד, בטח בשעת מצוקה, היא כמובן הרבה יותר קשה והרבה יותר גדולה, ודווקא במקום הזה צריך לגאול אנשים מבדידותם ככל שאנחנו יכולים. בואי, בהחלט, תמשיכי, זהו, אני תמשיכי. חושבת שמה שאמרת על תשומת לב, אפילו אני אקח את זה עוד צעד אחד קדימה. אנחנו הרבה פעמים מייעצים לבן אדם, לאדם, למשל לבן משפחה מטפל. רגע לפני שאתה נכנס הביתה, רגע לפני שאת נכנסת לאימא, שנייה תעצרי עם עצמך ותעשי חשיבה אישית. אוקיי, מה המטרות שלי בפגישה הזו? האם אני רוצה, האם אני מסוגלת אפילו לשים רגע את הפלאפון בצד, את האפליקציה של פיקוד העורף, את כל הדברים, אבל גם בימי חול שהם לא במלחמה. רגע לעצור ולהבין, אוקיי, אני שמה רגע את הטלפון על שקט, ואני נכנסת לבית, ואני באמת בתשומת לב מלאה של קשר עין, של מגע, וגם החשיבות של אדם להרגיש שעוד זקוקים לו. למשל, כמו המשפט, נכון, אדברה והרווח לי, כן? לבוא וגם להיות קשוב לאדם, אפילו רק בשביל לשחרר, לשתף את אימא, מה עובר עליי, לא צריך משהו, אני חושבת שיש לפעמים את התחושה שאנחנו, גם אנשי המקצוע וגם המטפלים, עוטפים את הזקן בצמר גפן. חס וחלילה, אל תיפול. חס וחלילה, אני לא אצער אותה ואספר לה שהנכד במילואים. אני לא, שהיא לא תדאג בשביל מה היא צריכה, ובעצם איך עובד זה האדם הזקן? לא סומכים עליי. לא סומכים עליי, בדיוק אנשים כמו כותבים פה נכון, אנחנו לא מספרים להם, אז לפעמים הדמיון הוא אפילו יותר מסוכן מהמציאות, מה הוא נמצא, ואולי הם לא מספרים לי כי קרה לו משהו. לסמוך על האנשים האלה שעברו כל כך הרבה בחיים שלהם כבר, החל ממלחמות ומעבר של בתים ומעבר של מדינות לפעמים, ובטח אובדנים, אובדנים פיזיים, אובדנים רגשיים, אובדנים של אדם קרוב, ורגע לסמוך ואפילו להישען עליהם. אבל באמת העניין הזה של תשומת לב הוא כל כך חשוב, לראות מה מצב הכלים בכיור, מה מצב הבגדים, לחשוב רגע מה המשימות שלי כשאני נכנסת לבקר את האדם. אני חושבת שאפילו היום יותר מתמיד, כי גם לנו יש את העומס הרגשי הנוסף של המלחמה. וגם אנחנו צריכים להיות איפשהו סלחנים עם עצמנו, אם אנחנו לא באים כמו שהיינו רגילים, ולא מתקשרים כמו שהיינו, זה בסדר, המצב כרגע הוא אחר, הוא מצב חירום. וגם עלינו, כן, זה לא יעזור, למה עשיתי ככה, ולמה לא התקשרתי, ואמא כל כך, אוקיי, אבל אני צריכה גם לדאוג לעצמי, לרווחה הנפשית שלי, ואז יש לי כוחות לבוא ולהגיד, אוקיי, כשאני מגיעה למפגש עם סבתא, כשאני מגיעה למפגש עם אבא, מה הכי חשוב? אולי באמת גם החזרה הזו של החטופים וכל השיח הזה מחזיר אותנו לאיזשהו משהו כל כך מהותי של משפחה. אם ככה... אני רוצה לאחז בשני דברים שאמרת, באמת לשני כיוונים שונים לחלוטין, ותראי לאן את ממשיכה. דבר אחד, הזכרת את המילה ממש ממש בתחילת דברייך, טכנולוגיה. צריך להבין שחלק מהאנשים המבוגרים לא מסתדרים איתה. ודווקא עכשיו הטכנולוגיה היא כל כך משמעותית למין התראות של פיקוד העורף, ועד להבין מה קורה, לתקשר, וואטסאפים וכדומה, אבל צריך להבין שחלקם, אני מכיר את זה גם ממשפחתי, מהדור מעלינו, שברוך השם עדיין בחיים, חלקם
שאפילו שמתקשרים לבנק, לקופת חולים, הקש אחד, הקש שלוש, אם אתה פה ואם אתה, הם לא מסתדרים לגמרי. ותשומת הלב הטכנולוגית, זה גם עוד אפשרות לקשור נכד וסבא וסבתא, או אנשים שאין להם נכדים, שהם בדרך כלל במצבים יותר, צריך, מבחינתי הטכנולוגיה קיצרה כל כך הרבה תהליכים, כל כך נפלאה, אני משתמש בה, פשוט מייצר זמן בעזרתה, אבל יש אנשים שלא מסתדרים, זו פתיחה אחת. רגע, אני רוצה דבר לעשות שני, פתיחת סוגריים קטנה רגע לזה, להגיד לך שאני חושבת שאנחנו בה, שאנחנו לומדים ייעוץ גרונטולוגי, אז אנחנו מדברים הרבה על ההבדלים בין הזקנה של עכשיו לזקנה הבאה. נכון, חבר'ה היום בני 65, 75, 85, שבעיניי זקנה היא לאו דווקא קשורה אליהם, הטכנולוגיה כבר בידיים שלהם, מה יהיה עם בני 50 ו-40 היום או עוד כמה שנים? באמת להבין באמת את הפער הזה בין הדור העוד יותר זקן, וכמה הוא זקוק בקצב שלנו, של הדיבור, שזה גם סוג של, שהטכנולוגיה כבר קצת דחפה אותנו קדימה, ואיפה הוא מסוגל להתחבר אלינו ואיפה לא. כן, סליחה. והערה שנייה היא כבר הרבה יותר מהותית, אני יודע שאני נשמע כרב, אני רב, אבל אני רוצה להגיד עוד משהו מפרשת השבוע, על וירא יעקב מאוד ויצר לו, וכבר בתחילת הש"ס, חז"ל שואלים, יעקב אבינו פוחד, לא זו בלבד, אלא יש לו הבטחות אלוקיות, גם מחזון הסולם, גם לקראת עלייתו לארץ עכשיו, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, ויהיה עמך, וניתנו לכך תשובות מגוונות, אני הכי קרוב לתשובה של אברבנאל, ששואל אם, איך יכול להיות שיעקב אבינו פוחד, או למה יעקב אבינו פוחד, והתשובה שלו, יעקב אבינו פוחד, כי זה מפחיד. וגם החברה שלנו, בעיקר גם בציונות הדתית, אפשר לומר שפחד הוא מילה מגונה, צריך להתגבר, צריך זה, צריך לזכור שב... יש משהו מפחיד באוויר העולם, וקודם כל להכיר בזה, ולא בהכרח להדחיק את זה, לא בהכרח צריך עכשיו ללמוד דרכי התמודדות עם הפחד, אבל כאשר אנחנו מדברים על מי שגם לא כל כך מבין את המציאות, ושומע, והנכדים מגויסים, ועוד כהנה וכהנה, הפחד מציף אותו, וזה חלק מהנושאים שצריך להתייחס אליהם. בהחלט, ואני חושבת שלפחד יש כל כך הרבה מקום, יש משהו, שוב, אם אני מחברת בין המלחמה לזקנה, בחוויה הזו של הפחד, כן? של הפחד של מפני מה יקרה, מה יקנה לי אם אני אהיה בתלות, מה יקרה לי אם אני איפול חס וחלילה, כן? הנכדים וילדים מבינים למה אמא לא יוצאת, היא פעם הייתה מבלה מהר, אבל מאז שהיא נפלה, כן, איזשהו פחד שהוא ממש פיזי. וגם עכשיו, בסביב המלחמה, פתאום אנשים מרגישים את הפחד, פתאום זה היה כל כך קרוב, קרוב לאנשים שאנחנו מכירים, אבל באמת החוויה הזאת, זה כאילו שובר איזושהי, זה מעלה באמת שאלות חיים מהותיות, שלפעמים אנשים פוגשים אותם רק בזקנה, ופתאום אנשים באים ואומרים, רגע, זה באמת שאלה קיומית, הסוף, מה שאנחנו אולי אנשי המקצוע פוגשים אותו, אני מודה שאני בתחום סוף החיים והזקנה מאז גיל 20, פשוט כי זה נתן לי את הפרופורציות לחיים, את ה... אוקיי, אני יכולה כוס מים, ברוך השם, ולהבין איך כל רגע הוא כל כך יקר ערך, כי זה כל כך קצר. אבל הרבה אנשים חולפים בחיים, ומגיעים לגיל 60, 70, 80, ורגע מתעוררים אז. אולי אפשר אפילו לנצל את ה... אם אפשר לומר את המלחמה הזו. שנייה לעצור, אוקיי, מה באמת חשוב? אנחנו הרבה פעמים ככה מסרטטים איזה עיגול, הצופים שלנו, יכולים לעשות את זה תחושתית, איך החיים שלנו נראים, כמה פנאי, כמה עבודה, כמה משפחה, כמה יש לנו קשרים, הקשרים כמה הם עוטפים אותנו בזקנה ובמלחמה, ובאמת עד כמה כשיש לנו קשרים, אנחנו יכולים גם להביע את הפחד הזה, ואנחנו יכולים לנרמל אותו, כי אנחנו לא פוחדים לבד. אני רוצה לשתף בשאלה מזווית נוספת שקיבלנו, מה הכיוון שהלכנו בתשובה וגם לשמוע את עצתך. כותב לנו אדם בן קרוב ל-90, אומר, אני בריאותי לא טובה, אני חולה וזה, ובדי פעם הוא אומר ככה, הוא כנראה אדם מאוד מודע לעצמו וגם עם אירוניה עצמי, יש לי כרטיס מינוי בחדר מיון, פעם בחצי שנה.
ואני מרגיש שמצבי טיפה מתדרדר, אני מרגיש שיצטרכו לפנות אותי, אבל בית החולים צריך עכשיו להתמסר לחיילים, לא לי. האם, מה הצדקה המוסרית, הערכית, האתית, שיש לי להתפנות? זו שאלה מאוד, מאוד מרתקת. עכשיו, אני רוצה רק להשתמש במינוח, רק להזכיר לנו, או התשובה שלי התחילה אליו, יש מינוח בהלכה שנקרא שרגא בטהרה, כלומר נר בצהריים. הוא לקוח ממסכת פסחים בהקשר של בדיקת חמץ, לקחת נר בצהריים. אבל הרעיון, הרב קוק ביאר אותו, שגם כשיש צהריים, כלומר גם כשיש אירוע גדול, הנר הקטן קיים, והצהרות הקטנות לא הלכו לשום מקום, הם אפילו החריפו. ועכשיו לעסוק בשאלות האלה, בשאלה האישית שלי ובזה, ואני כבר זקן, ואני כבר וכדומה, מה באמת, איך אנחנו מתמודדים עם השאלה, התחושה, שיש עכשיו איזה אירוע ענק, ואני לא חשוב. אז אני חושבת שזה באמת, א', שאלה מדהימה, וקודם כל שיזכה לבריאות ואריכות ימים, ואני חושבת שבאמת זה העצירה הזאת, רגע לחשוב איפה אני בדבר הזה. אפילו אחד הילדים שלי שאל אותי, אמא, היום מותר לשמוח? כלומר, כן, בתוך כל הדבר הזה, המלחמה, יש לנו, זה מורכב, החיים הם מורכבים, המציאות שלנו היא מורכבת, וטוב שכך, כן, לא טוב שיש מלחמה, אבל טוב שהמציאות היא מורכבת, ואני חושבת שאם אנחנו מסתכלים רגע מעבר למלחמה, יש פה משהו שנקרא חיים, והחיים יש להם קדושה משלהם, ויש להם משהו, כן, אני בטוחה שהאדם הזה נתן בחיים שלו ונלחם או עזר לילדים, כלומר, יש לו את סיפור החיים שלו, ומגיע לו טיפול לא פחות מחיילים, כל אחד ככה, עם שוב שאמרנו, הנרטיב עם הסיפור של החיים שלו, ויש מקום גם לאלה וגם לאלה. אני חושבת גם שיש איזשהו מודלינג, אפילו רק בשיח על זה, שאנחנו עושים, הן הזקנים והן אנשי מקצוע, ובטח ובטח בני המשפחה המטפלים, איך אנחנו מציגים את הזקנה, איך אנחנו מציגים את ההזדקנות שלנו, את המחשבות שלנו, ההתמודדות שלנו עם המוות. ואדם כזה חשוב שהוא יעלה את החשש, את השיח הזה, בפני הקרובים שלו, בפני הרופאים שלו, בטח בטח לא, כן, לא להוריד מערך עצמו, יש ברוך השם, יש רופאים בעולם הרפואה הישראלי, הוא עומד כמו שהוא עמד בקורונה, טפו טפו, הוא עומד גם עכשיו, אבל הערך של החיים הוא עצום בכל גיל, ויש משהו, הרבה פעמים אנחנו מדברים על גילנות, על אייג'יזם, אנחנו רואים הרבה גילנות דווקא בזקנים עצמם. כן, אני, שאני הגדול יותר בשנים, אני פחות ערך. אין דבר כזה. אדם בכל גיל, בטח ובטח עם התפיסה האישית מתקדמת, ואני מבין איפה אני ואיפה אני חי. מותר לגמרי לחיות. אני חושבת שלא רק מותר, חייבים. ואפילו יותר מזה, עבור החיילים ששם. אנחנו צריכים להמשיך לחיות. כן, יש משהו בחוויה הזאת של ההתמודדות האישית, שהיא באמת קסומה בעיניי. לעצור רגע, זה מכריח אותנו לעצור ולחשוב. קיימנו באמת וובינר לפני כמה שבועות, על האם לצאת לדייטים, להתחתן עכשיו וכדומה. אני לא נכנס לשאלת הפחד מפני מה יקרה במלחמה, אני מדבר על, בדיוק כמו שאת דיברת כרגע, על שאלת האם מתאים, האם זה, ובדיוק אותם נימוקים לחיים, לא רק במובן הפיקוח נפש, אלא לחזור לחיים, שטחנו את אותם כיוונים, כלומר, א', זה חשוב, זה נוגע בנצח, המלחמה היא מלחמת שעה, ובעזרת השם היא תסתיים בניצחון, אנחנו יודעים שאנחנו מוקים גם, כפי שאמרתי בהתחלה, בירך, אבל בעזרת הריבונו של עולם, ובעזרת הסולידריות, ובעזרת החיילים, ובעזרת כל מי ששותף איתי, תסתיים בניצחון, או לפחות, לא יודע, תסתיים. לעומת זאת, הניסויים הם מושגי נצח וכדומה, וגם, כמו שאמרת, זה נותן כוח לחיילים, זה נותן, אז בדיוק אותם תשובות שאתה נתת, להתעסקות בחיים הפרטיים והאישיים של כל אדם, אנחנו השתמשנו בהם או עסקנו בהם
בהקשר של נישואים ושל חתונה. אגב, תשומת לב גם לזה צריך להינתן. אתמול ערכתי חופה, כאשר יש לשני הצדדים, סבא וסבתא, אני חושב אפילו משני הצדדים, והם לא היו בחתונה. הם לא היו בחתונה, הם מחוץ לארץ, והם כיום לטוס מחוץ לארץ זה לא פשוט, וגם מצב בריאותי וכדומה. זאת אומרת, יש חוויות לא פשוטות במציאות הזאת, וצריך לדעת שכל אירוע כזה, אחד הדברים היפים שהיו בחופה הזאת, זה כמובן היה זום, עם שסבא וסבתא יכלו לראות כל דבר ודבר, וצריך להשתמש בכלי הזה. דבר שני, עלה אחד המברכים, שהזמין אותו המנחה, אז הוא אמר, אני מזמין את מוישה זיכמר, לא, הברכה הזאת הייתה צריכה להיות לסבא מוישי, אבל הוא לא נמצא איתנו, שליח שלו זה הנכד כך וכך, כן, או דברים מעין אלה, לתת את הדעת בכל מקום של היעדרות, כי המלחמה הזאת היא גם בולמת הרבה מאוד אפשרויות לקשר ולהשתתפות של האנשים המבוגרים יותר בתוך העולם של החיים שלנו. בהחלט, שזה בעצם קישור למה שאמרת, גם על התשומת לב הזו, נכון? התשומת לב גם מרחוק וגם מקרוב. וגם הייתי שמחה ככה לשמוע ממך, אני מרגישה הרבה, גם מהזקנים, אבל גם בכלל, יש איזושהי תחושת משבר קיומית אמיתית. כלומר, איפה הוא היה? איפה היה הקדוש ברוך הוא? האם מותר לי לשאול שאלות כאלה? אנחנו רואים הרבה אנשים שאני נפגשת עם... אני יוצרת קהילות בבתי מלון של מפונים. פעם, במשך 12 שנה, יצרתי קהילות בבתי אבות, ואז באנו ואמרנו, רגע, עכשיו הקהילות, מי קריית שמונה, מי המפונים מפה, מפה, הם עכשיו חיים בבתי מלון, בואו ניצור להם מפגש. ומפגשים מדהימים, אני כבר לומדת מהם הרבה יותר מעצמי, ואנשים אומרים, למה זה קרה לנו? אנחנו אנשים מאמינים, אנחנו אנשים שנותנים צדקה, והתפתח שיח באמת מרתק שמי שאחת הנשים בת 87, מהממת, יפהפייה, אומרת, בואו רגע, אתם יודעים, כשאני הייתי בקריית שמונה, לא עשיתי הרבה, הייתי הולכת לפה, מכינה קצת אוכל לפה, ועכשיו אני בירושלים, ואני מטיילת, והולכת למוזיאון, ולכותל, ומתפללת. עכשיו, זה לא, האם זה בגלל זה? לא. אבל איך אנחנו יכולים לתת את הכלים האלה לאנשים, באמת ברגעים האלה שפתאום אנחנו מתעוררים למשהו אחר, להתחזק מהם, שאנחנו צריכים את אותם כלים בעיניי גם בזקנה. למה נפלתי? למה יש לבעלי דמנציה? למה זה קרה לנו? כלומר, התמודדות עם השאלות האלה, שוב, גם במלחמה וגם בכאן, אשמח לשמוע ככה. כן, אז זה כמובן מחייב לא ובינר אלא שנה לדיון, ואני לא רוצה לעסוק בזה, כי בדרך אגב, באמת ירון, אולי יהיה ראוי לעשות ובינר מצד עצמו על השאלה הזאת של אנחנו והקדוש ברוך הוא בתוך כל המלחמה הזאת, ואז נדון בה באריכות. אני רוצה רק לקחת קטע אחד מדברייך, וגם אמרתי אותו השבוע אתמול בישיבה. חז"ל, כשהם בוחנים את האירועים שמעורר חלום, הם דנים מה החלום הזה, מה טיבו, ויש להם תשובות מגוונות, חלום אחד משישים בנבואה, וחלומות שווא ידברו, אין אדם רואה אלא מי רואה ליבו, ועוד כן וכן הדברים, ואחת התשובות שיש להם היא, כל החלומות הולכים אחר הפה. כלומר, החלום זה לא שיש סיבה לחלום, והפותר עכשיו מנסה להבין למה החלום בא, אלא בדיוק להפך. החלום הוא אירוע, ועכשיו השאלה היא לאן אתה לוקח אותו, הולכים אחר הפה. אני מציע כעזרה ראשונה, כן, כפרמדיק רוחני, שהשאלה המרכזית בשלב הראשון, היא לא צריך גם לדון בשאלות הגדולות, תהיה בדיוק כפי שאמרת, יש עכשיו אירוע דרמטי, כואב, מייסר ומשברי, וכמי שאמרת, משבר קיומי, אבל שהשאלה הראשונה תהיה כרגע, לאן אפשר לקחת אותו? לאן אפשר לקחת אותו עם לעוז ולעוצמה של מלחמה, לאן אפשר לקחת אותו לסולידריות, להתקרבות בין בני אדם, לצורך שלנו בכל הדברים האלה, שזאת תהיה קודם כל השאלה הזאת. ועם השאלות הרוחניות, העמוקות, יגיע זמנם לעסוק בהן.
אני חושבת גם שבאמת אנחנו רואים, אם רגע להאחז ככה במה שנתת, שאנחנו רואים למשל שבעקבות המלחמה, אני יכולה לתת כדוגמה את צור הדסה בה אני גרה, או את ירושלים שאני כה מחוברת אליה, שכמות ההתנדבויות שאנשים מגיעים, ואנשים לפעמים ממש יוצאים מהבית ויש פתאום לאן, ויש את מי לפגוש, ויש לאן ללכת, ולמי לעזור, בעצם לצאת גם באמת מהקונכייה שלי, אני רוצה לקחת את זה עוד פעם מהמלחמה לזקנה. כן, הזקנה היא לא תמיד יפה, והיא לא תמיד פעילה ואנרגטית ומקסימה. יש לה את האתגרים שלה, יש לאדם שהוא מטפל, יש את הוויתורים שהוא צריך לעשות, הוא מקבל תפקיד שהוא לא בוחר בו. ובעצם מתוך זה לבוא ולהגיד, כמו שאמרת, אוקיי, מה כן? מה אני רוצה להישאר מהתקופה הזו? כשאני אצא אחורה, אם זה מהתקופה של המלחמה, או מהתקופה של פגיעה חס וחלילה שנפלתי ושברתי את עצם הירך, או מתקופה עכשיו שאני מטפלת בבן זוג שיש לו הידרדרות קוגניטיבית. התקופה הזאת תסתיים. כשהתקופה תסתיים, האם אני אוכל להסתכל אחורה ולהגיד, אוקיי, עשיתי כמיטב יכולתי. עשיתי ככל שאני יכולתי נכון לאותה תקופה, ומה אני למד מהכוחות שלי, מה אני למדתי על עצמי מהתקופה הזאת, בשביל להמשיך לתקופות אחרות. אוקיי, הרב ותמר, אני עוצר אתכם רגע כאן. אספנו שאלות מורכבות מאוד שנשאלו בצ'אט. התמודדות עם אובדן. אנחנו נחלק את זה לשלושה סוגי אובדנים. שאלה מספר אחת, אובדן ממשי, איך מתמודדים, איך מודיעים לקשיש, גם קשיש בריא, זקן, אך זקן, אנחנו בעד אדם, זקנים. אדם כן, איך מודיעים לאדם שאנחנו חוששים באמת שעוד משבר אחד חוץ מהשגרה המורכבת גם ככה באמת תגרום לו לאיזשהו סוג של קריסה. אני מוסיף לזה ששאלו פה גם מה קורה אם הסבא וסבתא הם מפונים מהדרום לבית מלון והם חוו את האובדן הזה של השגרה ושל הבית. אם נספר להם עכשיו משהו, בין אם זה נמצאים פה עוד הרבה זמן ולא נחזור הביתה, הנכד נמצא בעזה, מה גבולות ההסתרה? להציף את האמת, להסתיר, או במינונים שעולים פה גם, קודם כל מבחינה הלכתית מוסרית יהודית, מה הרב מציע מה הדבר הנכון לעשות, וגם מבחינה כלי מעשי, ממך תמר, איך את ממליצה כן לחשוף מידע כזה? אז ברשותך הרב, אני אתחיל משהו אחד ואני אוביל אליך, כי אני חייבת להגיד שזה באמת שאלה שאנחנו מתמודדים איתה גם בכלל, ואני שוב חוזרת למה שאמרתי מקודם, מניסיוני האישי לעניות דעתי. אני חושבת שכמו שאנחנו היינו רוצים שיספרו לנו, שיסמכו עלינו שאנחנו יכולים לעמוד בדברים האלה, אולי זה נכון לשים לב מה המומנטום שבו אנחנו מספרים, האם המספר בעצמו עכשיו על קרקע יציבה בעצמו שהוא מסוגל לשתף? האם אנחנו, אדם עם ירידה קוגניטיבית, לפעמים חווה את הדבר כמשהו מאוד טראומטי, כן? אנשים הרבה פעמים שואלים, אם לספר לאדם על מישהו שנפטר, אם הוא ישכח את זה עוד 5 דקות, ויחווה את זה בדיוק כמו בפעם הראשונה. ובאמת השאלות בעיניי מוסריות מהותיות, אני רוצה לחלק את זה לשניים. אחד, לתפיסתי, כשאנחנו מדברים בעיקר על אדם עם ירידה קוגניטיבית, שבטח עכשיו זה גם הסיטואציה שיש, שאין איזושהי קרקע יציבה לדרוך עליה עכשיו, צריך לראות מה המומנטום הנכון לספר בו, שיש מצב של קצת יותר צלילות, לא תוך כדי רעב, לא קור, לדאוג לאיזה שהם צרכים בסיסיים של האדם נוח לפני שהוא מקבל בשורה. ואם אתם חושבים שהוא שואל משהו, ואתם אישית לא מרגישים כרגע יציבים אנחנו, כן? עם עיניים אדומות, אנחנו חווים איזשהו קושי בעצמנו, אני מאמינה שאין דבר כזה לשקר, אלא להגיד את המציאות בצורה כזו שתטיב עם האדם, אבל אולי תחשוף בעדינות. מצד שני, אני חושבת שבאמת חשוב להגיד לאנשים, אדם צריך שליטה, וידע זה שליטה, זה כוח, זה איזושהי עצמאות להבין מה אני עושה עם הדבר הזה. אולי לעזר בעוד בן משפחה, שיגיד את הבשורה הקשה, אולי לעזר באיש מקצוע,
שיבוא ויהיה שם ויעזור להכיל את הסיטואציה. אבל אנשים רוצים לדעת, בטח ובטח אם זה קשור לעתיד שלהם, כמה זמן עוד נהיה פה, מה קרה לבית שלנו, איפה שאר הילדים, כלומר, לסמוך, ואני עכשיו רגע מדברת על אנשים שהם קוגניטיבית לגמרי ב-100%, חוו טלטלה רגשית מאוד קשה, אבל הם איתנו, לשתף, וגם לאט לאט לשאול, אמא, כשקשה לך מדי עכשיו להכיל, תסמני לי ואני אעצור. כן, אבל שוב, שני דברים שאני רוצה להדגיש, א', שהמבשר יהיה יציב בעצמו, ואם הוא לא יציב, שלא יציף, כי הוא יציב גם את עצמו, אבל כן לבוא מתוך אמונה באדם ובמסוגלות וביכולות שלו. אני אנסה לענות לשאלה הזאת מהעולם האתי. נקודת המוצא היא שאדם צריך להתמודד עם האמת, וצריך להתייצב מול האמת, ומבחינה זו אדם זקן איננו שונה מכל אחד. גם ההנחה שלנו המוקדמת שצריך להסתיר ולא לאפשר להביט לפני המציאות נכוחה, היא הנחה לא נכונה, לא מהכיוון האתי, לא מהכיוון הרוחני וכדומה, ועכשיו שמענו גם שלא בכך מהכיוון הטיפולי. אבל כלל הוא בכלל בנושאים שכאלה, שלא תמיד נקודת מוצא היא נקודת סיום. שולחן ערוך נאמר, למשל, שכשאדם נמצא במצב קשה, ואנחנו מעריכים שידיעה קשה תרע את מצבו, מותר לו לא לספר לו, ואפילו אם נפטר קרוב משפחה שהוא צריך לשבת שבעה, לא מספרים לו את הדבר הזה. כלומר, יש נקודת מוצא, והמוציא מחברו עליו הראייה, כשיש ראיות מאוד משמעותיות, שצריך להסתיר, שצריך לרכך, שצריך... אז זה סיפור אחר, אבל פעמים רבות, גם, עכשיו אני אטען טענה לא רק אתית ומוסרית וכדומה, אלא גם טענה טיפולית שאנחנו לומדים מהניסיון שלנו. פעמים רבות האדם הזקן שמסתירים ממנו מרגיש פגוע, מרגיש לא סומכים עליו, מרגיש, כלומר זה גם אפילו יכול להזיק, זה לא רק תמיד מועיל. אז לכן התשובה, נקרא זה ההלכתית העקרונית, לא שזה פסיקת הלכה, היא באופן כללי משתפים את האדם הזקן בכל דבר, כמו כל אדם אחר וכדומה. יחד עם זאת, צריך לפקוח עין שיש מצבים שבהם אנחנו מעריכים שיהיה נזק, עד פה, וכאן צריך לעצור. שאלה משלימה לשאלה הזאת ששאלו, מה קורה, איך יגיד אדם לעצמו, אדם זקן, שכן הסתירו ממנו, איך הוא יסלח? איך הוא יסביר לעצמו, לא פגעו בי, ניסו לעשות איתי טוב, יכול להיות שטעו, איך הוא יסלח? טוב, זה מאוד תלוי מי הוא. אני חושב שבתוך השאלה נמצא את התשובה. והרבה פעמים אנחנו מכירים את זה לא רק אדם זקן, אנחנו מגיעים לזה מגיל 3 דרך מערכת יחסים זוגית, דרך מערכת יחסים הורים וילדים וכדומה, שבאמת היה רצון של בן אדם לעשות איתנו טוב, אבל הם עשו לנו, הם פגעו בנו, או שדברים מעין אלה, וחוכמת הזקן היא באמת להיות מסוגל מניסיונו. הרי שמענו מקודם מתמר שיש יתרון עצום לזקנה, וזה הניסיון, והוא הכיר כל כך הרבה מצבים שזה קרה לו כבר בחיים, ושהוא עצמו עשה את זה קצת בחיים. זקן צריך להגיד לעצמו, אני זקן השבר, אני יכול, אני המוכל, אני יכול להגל, בעיקר כשאני מזהה שזה נעשה מתוך כוונות טובות, מתוך רצון לעטוף, רק חוסר הבנה מי אני. כך נראה לי, אני חושב שבעיקר הוא צריך לעשות את הדברים כלפי עצמו, ולא עכשיו לצאת לאיזה מאבק או מלחמה עם משפחתו ועם אלה שרצו להיטיבים. בהחלט, אני חושבת גם ש... היא כמו שכתבה פה רבקה, אל האדם עצמו יש הרבה מאוד חוסן, כי אנחנו לומדים גם מהחטופות שחוזרות, גם בכלל מהמשפחות, איזה חוסן מדהים. אני חושבת שבאמת בכלל יש לנו הרבה עבודה פנימית כבניית החוסן הזה לאורך החיים, וזה באמת הסלחנות האישית הזאת, כן? אנחנו לפעמים רואים את זה בבני משפחה מטפלים, איזושהי פנקסנות.
רואים את זה גם בזוגיות, רואים את זה גם בהורות. אני עשיתי ככה, למה היא עשתה ככה? אני באתי לאימא 3 פעמים, היא באה רק פעם אחת, אני עזרתי. ויש בזה משהו שאוכל אותנו מבפנים. וזה כמו השאלה שלך, ירון. כלומר, למה הם אמרו לי ככה ולא אמרו לי ככה? למה הם שמעו על זה? וזה בסופו של דבר חוזר אלינו כבומרנג. זה בסופו של דבר פוגע בנו. ואנחנו שוב צריכים לקחת נשימה עמוקה ולהגיד, רגע, אני רוצה שהבית יהיה מסודר, הוא לא רואה את זה. אוקיי, אז אני אמחק את הפנקסנות, היא לא בריאה לי. אני רואה שאחותי מגיעה יותר לאימא, פחות מאחי. אז אני אדבר על זה, אני אראה מה היא מוותרת, למה, אני אנסה להבין את המאחורה. אבל אעשה גם עבודה על עצמי, בעיקר כדי לשחרר אותי הלסלוח הוא כלי מדהים. והוא משחרר, הוא פיזית, אנחנו רואים גם ממש שינויים פיזיים במוח, אם אדם חי במצוקה, בהאשמת האחר, לעומת חוויית חיים של אני סולחת. זה כוח, זה עוצמה ענקית, זה עבודה. אבל החיים האלה הם עבודה. זה חלק מהעניין. שאלה נוספת, שגם כן עוסקת בענייני אובדן, אבל לא באובדן של בן משפחה ולא באובדן שגרה. רואים עכשיו מגמה של עובדים זרים שעוזבים את ישראל, ויש מצוקה כרגע אצל בני המשפחה המטפלים, נוצר עומס מאוד מאוד גדול, וכמו שגם נגעת בזה בחלוקה של האחים ושל האחיות. מה היחס בין האחריות על אבא, על אמא, על סבא ועל סבתא, אבל מצד שני גם על עצמי ועל הזוגיות שלי ועל הילדים שלי? איך נכון, איך אומרים, כולם צודקים פה וכל צד הוא בעצם צד נכון. השאלה כמובן מופנית גם אלייך, תמר, עצות מעשיות, וגם כמובן אל הרב, מה המבט היהודי בהקשרים האלה? אתה מוזמן להתחיל. זו שעת חירום. זו שעת חירום, זו באמת שעה קשה, היא גם קשורה לחלק השני של השיחה שלנו. אני רוצה רק אפילו כמבוא לחלק השני שלנו לומר משהו מאוד אולי מפתיע, אולי גם כן שבא מעולמה של ההלכה ושל האתיקה. אנחנו התחנכנו לכך שכיבוד הורים, זה הערך הקובע היחיד שקיים, ושכתוב בסרט הדיברות, ולמען אריכון ימיך, ומשקלו ומעמדו של מעמדה של המצווה הזאת היא מנצחת הכל. ומצד אחד, חס וחלילה להחליש את המצווה הזאת, אבל מצד שני זה לא נכון. המשנה במפורש אומרת, עבדתו ועבדת אביו, כלומר אם הוא איבד ארנק ואם אביו איבד ארנק, עבדתו קודמת. והגמרא עוד מנסחת את זה במילים שלך קודם לשל כל אדם. יש לזה הרבה סיבות, באתר של צוהר לאתיקה, וגם בצוהר עד 120, יש נייר עמדה, מי שרוצה לראות, שנקרא האדם עצמו קודם לזולתו, כדאי ללמוד אותו. כי הוא מלמד על כך שצריך, אני עכשיו אשתמש בשפת רחוב, צריך לג'נגל. יש לנו מחויבות גם כלפי עצמנו, גם כלפי בנות זוגנו, גם כלפי ילדינו, נכדינו, עבודתנו, הקהילה שלנו וכדומה, וכיבוד הורים הוא אחד הפקטורים המאוד מאוד משמעותיים, אבל לא מנצח ולא יחיד. וברגע שאנחנו מבינים שאנחנו רשאים ואולי אפילו חייבים להתייחס למערכת כולה, אז אנחנו מבינים שלא נצליח לעשות את הכל לאף אחד, ובמקום להיות מתוסכלים, להבין שאלה החיים, וכך לפעול בשעת חירום. אני מצטרפת אל אלו החיים, על מורכבותם, ובאמת לטפל בבן משפחה, זו מורכבות עצומה, התחושה של המחויבות, יש את הילדה שגרה קרוב, אבל רחוקה רגשית, מול הבן שגר רחוק, אבל הוא קשור יותר לאב, יש מורכבות מאוד גדולה ביום יום, ובטח ובטח עכשיו, וצריך להבין שזה באמת גורם לאנשים הרבה אי נוחות, רגע, מה עם הילדים שלי, הם גם במצוקה, רגע, מה עם החיילים שלי, אני צריכה לחשוב עליהם ואולי להסיע אותם, מה עם אמא שלי, לפעמים גם סבתא שלי, כלומר, יש פה באמת רב דוריות עצומה שצריכה מקום. ואני אגיד קודם כל אולי
מותר לקבל עזרה, מותר לבקש עזרה ומותר לקבל עזרה. זה יכול להיות ייעוץ טלפוני, זה יכול עזרה מהשכנה, זה, אני חושבת שאנחנו אם ככה נעשה איזשהו סקר, מה שאני עושה תמיד זה, מה אתם מעדיפים? לתת עזרה או לקבל? הרבה אומרים לתת, נכון? לא רק, לא סתם השאירו לתת את הנשמה ואת הלב. תנו לאנשים רק לתת, ולמה? כי זה נותן לנו תחושה טובה של עשייה, של לתת, אבל לפעמים אדם הוא כל כך נחוץ, שהוא כל כך לחוץ והוא לגמרי מחוץ, כמו שנאמר לי פעם. כלומר, אנחנו כל כך זקוקים לנו מכל הכיוונים שאנחנו מאבדים את עצמנו, וכשאנחנו, אין לנו את הרגליים שלנו, אנחנו לא יכולים לעזור לאף אחד. ומותר לנו לבקש, יש מישהי מדהימה שאני מלווה, שבאמת מטפלת במסירות אין קץ בבעלה, והיא אמרה, כן, מדי פעם יש איזה שכן, הוא באמת, לא, הוא באמת די בודד, הוא מדי פעם בא ועוזר, והוא נמצא עם בעלי ואני יוצאת. ושנייה לעצור ולהגיד לה, את מבינה מה זה נותן לה? שאת לא, סליחה, שאת מבקשת ממנו עזרה, זה נותן לו משמעות, זה נותן לו פשר, זה נותן לו מהות. כלומר, תפתחו שנייה את העיניים, א', אפשר כמובן עזרה מקצועית גם, יועץ גרונטולוגי, יכול להיות גם פסיכולוגי, יכול להיות מלא אנשים סביבנו. אבל לדעת לבוא ולעצור ולהגיד, אני זקוקה לעזרה, אין בזה שום דבר רע, ויותר מזה, זה נותן מודל הלאה גם פה, לילדים שלנו. לבני הזוג שלנו, שמותר לבקש עזרה, ומותר להגיד, זה אני יכולה, זה לא, לעשות שיח בין בני המשפחה, זה גדול עליי עכשיו, זה אני יכולה לקחת על עצמי, לעשות איזושהי חכה, לא לקחת כמובן מאליו מה שכל אחד תמיד עושה. כן, ואולי לפעמים באמת מתגלים ניצוצות, איזה נכדה שפתאום יכולה לבוא ולהיות חצי שעה, או איזה מישהו שאפשר בתשלום מתנדב להקריא משהו, איזה, כלומר, יש הרבה אפשרויות, צריך לשמוע, לפתוח, ובאמת לא לבקש, לא לפחד לבקש עזרה. תמר, תודה רבה. זה הסיומת הזו שאיתה סיימת, היא בדיוק מעבירה אותנו לחלק השני, שהוא כבד הרבה יותר. אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה שאף אחד לא יודע מה יהיה עוד 10 דקות. אף אחד לא יודע מה יהיה מחר. היום בערב אנחנו בסימן של, אז רגע, מתחדשת הלחימה ומקלטים בחנוכה, או שאפשר לקבוע וללכת לשבת משפחתית ולהזמין את הנכדים להדלקת נרות. ירון, אני מבינה שאתה רוצה להלחיץ את הקהל ולתת לו לא, תחושת לא, לא, הפחד בכלל שדיברנו לא. עליה. בכלל לא, אני בעד האמת. איך אנחנו מתמודדים? כלים מעשיים מצד אחד, וגם אמירות אמוניות ורוחניות, עם חוסר בדרוג שאנחנו נמצאים בה כרגע. אנחנו אוהבים את היציב שלנו, וזה לא כל כך קורה כרגע. נשמח לשמוע גם היבטים פרקטיים עשיים ממך, וגם כמובן מבט אתי רוחני ממך הרב. אני אתחיל בהגדרה הלכתית מעניינת. שוב, אתם רואים שאני מבקש לתרגם את ההלכה למושגים שבהם אנחנו עוסקים. התורה אוסרת לעבוד עבודת פרך, כלומר להעביד את העבד שלך בעבודת פרך. אבל מהי הגדרה של עבודת פרך? אז אנחנו כמובן מדמיינים שדה כותנה עם פועלים עבדים שחומי אור שבעל הבית הלבן מצליף בהם וכדומה, אבל זו לא ההגדרה של עבודת פרח. אחת ההגדרות שמוביות של עבודת פרח זה שאתה אומר לעבד, תעבוד עד שאני אגיד לך להפסיק. כלומר, מה שאתה קראת, חוסר ודאות. זאת אומרת, אם אני אומר לו, אתה צריך לחרוש 3,000 דונם, זה לא עבודת פרח, זה עבודה שלו, הוא יחרוש. אבל אם אתה, יש לו עבודה שהוא לא יודע מתי תסתיים, הוא חי בחוסר ודאות, זאת ההגדרה של עבודת פרח, מה שמלמד שבאמת חוסר הוודאות וחוסר ההבנה לאן הולכים ומה הולכים, הם באמת מהחוויות הקשות ביותר. עכשיו אני עושה אנלוגיה, כן, מקיש מהחוויה הזאת למציאות הזאת של חוסר הוודאות, והדבר הזה הוא בהחלט, קודם כל צריך לדעת, להכיר בכך שזה נורא קשה. ועכשיו מתחילים כל הפתרונות, ואני רוצה דווקא להיאחז בסיום דבריה של תמר מקודם לכן לגבי קבלת עזרה. דווקא להתחיל משם. שוב אני אצטט מהרמב״ם. הרמב״ם בהלכה האחרונה בהלכות מתנות עניים כותב, וכל מי הוא קודם כל עוסק בביקורת על מי שלא צריך ונעזר. זה לא קשור לענייננו, אני אקרא רק את השורה כדי להבין את ההקשר.
כל מי שאינו צריך ליטול ומרמה את העם ונוטל, אינו מת מן הזקנה עד שיצטרך לבריות, והרי הוא בכלל ארור הגבר אשר יבטח באדם. כלומר, מי שמנצל משאבים שהם לצורכי אנשים אחרים והוא לא צריך אותם, אז יש ביקורת גדולה, וזה לא הנושא שלנו. המשפט הבא הוא מאוד מאוד קשור לנו. וכל מי שצריך ליטול ואינו נוטל לחיות, אלא אם כן נוטל, סליחה, ואינו יכול לחיות, אלא אם כן נוטל, כגון זקן או חולה או בעל ייסורים, ועכשיו הרמב״ם מוסיף שתי מילים, הוא מגיס דעתו, כלומר, הרמב״ם מנתח פסיכולוגית, למה הוא עושה את זה? כי הוא מתגאה, הוא אומר, כל חיי הסתדרתי ואני לא אזדקק לבריאות, והוא צריך את זה, הוא באמת צריך את זה, וכבני משפחה אנחנו צריכים את זה, הרי זה שופך דמים ומתחייב בנפשו, ואין לו בצערו על החטאות והאשמות. כלומר, הוא חושב שהוא עושה משהו טוב, אבל הוא עושה משהו רע. ולכן, אני דווקא מתחיל משם, כדי לחבר את התשובה הקודמת של תמר, זה אחת הדרכים להתמודד עם חוסר ודאות, היא להרחיב את הקהילה. להרחיב את, כשאני אומר קהילה, מאדם בודד לשניים, משניים לארבעה, להיות עם עוד אנשים ולהיעזר, זה לגיטימי, זה נכון, ופעמים שאנחנו לא נעזרים בגלל שחצנות ולא בגלל מידה טובה. נכון, או שחצנות, או מה יגידו, נכון, מה יגידו עליה, או אני לא רוצה להפריע לה, היא גם ככה עסוקה מאוד. ולפעמים אנשים באמת רוצים, ופשוט שיש איזושהי תנועה טבעית בין הכתבים האלה. כלומר, בין תחושה של אני יכולה להתמודד לבד, אני מסוגלת, לבין ברגע אני זקוקה לחברה. אנחנו הרבה פעמים רואים אנשים שאפילו פשוט יושבים ברחוב, או הולכים לקופת בית מרקחת, או לקופת חולים, או למשהו, כי הם זקוקים לאיזושהי הדדיות, אפילו אם הם לא זקוקים לעזרה לפעמים, הם צריכים באמת את הקשר עין. אנחנו יצור חברתי, וכיצור חברתי, כישות חברתית, אנחנו צריכים ליצור קשר, וצריכים קודם כל בעיניי לשתף באמת, לשתף, כי גם חוויית המלחמה, וגם חוויית הזקנה היא חוויה סובייקטיבית. כמו שאמרת על העבודה בפרך. לאחד, עבודה קשה דווקא ממלאה אותו והוא רוצה את הצד הפיזי, ולאחד זה קשה. אחת תשמע ותראה חדשות וזה יפרק אותה לגורמים, ואחד ישמע ויגיד, אוקיי, אני רוצה לדעת, כי אני מרגיש שאני צריך להיות חלק מזה, כי אני צריך לשאת את הכאב הזה ואת העול יחד עם אותם אנשים, למרות שאני לא מכיר אותם בכלל. אחד יחוש את הגוף שלו נחלש ויגיד, אוקיי, זה שלב בחיים, ואני אראה מה אני עוד מסוגל, אני יכול לברך את הנכדים שלי, אני יכול לתת עצה, אני יכול לקרוא דף גמרא, זה מה שאני עושה עכשיו. ואחד יהיה ירידה בשמיעה, ומבחינתו כל עולמו חרב אליו. ולמה אני מדייקת את זה? כי באמת אני חושבת בציפייה שלנו מעצמנו קודם כל, ובציפייה שלנו מהאדם להתמודד, היא ציפייה מאוד גדולה, ומותר רגע לנוח ורגע לעצור ולראות, אוקיי, איך אנחנו באמת מתמודדים עם החוויה הזו. וחשוב לזכור שזה במקטעים. יש ימים שאני אחרי שינה טובה יותר, שאגב זה מאוד חשוב למוח שלנו לישון טוב, לא לראות עד להישאר עד כלות, לראות את כל השחרורים של החטופים, נצליח למצוא את זה גם מחר במחשב, כי אנחנו זקוקים לשנות השינה גם למוח שלנו, כי זה ממש פגיעה פיזית קוגניטיבית, וגם לנשמה שלנו ולתחושת רווחה האישית. ובאמת להבין שבתקופה הזאת אנחנו צריכים להבין שאנחנו מוצפים, ולדעת מה נותן לנו כוח, אם זה להיות עם אנשים, אם זה לדבר ולהושיט יד, ולהבין שהחיים הם רצף של שינויים, הם רצף של אובדנים, שנאמר, תהיה ספינת חייך קלה וצולחת. אבל למעטים יש את זה, יש רעיון מהמם עם ירון לונדון, שהוא בשנים מאוחרות של חייו, הוא אומר, אשתו עברה אירוע מוחי, ויש ככה הוא מספר על החוויה, והוא אומר, אני הייתי, וזה במילותיו הוא, אני הייתי בסך הכל אדם מפונק, לא קרה לי שום דבר. והגיע הדבר הזה, והוא אומר, אני החלטתי, זו מטרת חיי, הטיפול באשתי,
והיא הייתה צריכה טיפול לא מעט שנים, טיפול פיזי. כלומר, שוב, איך אנחנו מצליחים להרים את עצמנו. ואני חושבת, ואני ככה מעבירה אליך, איפה לאמונה יש מקום כל כך חזק. מישהו ששומע, מישהו שאפשר לפנות, אפשר לכעוס עליו גם לפעמים, אפשר להיות קשוב, התפילה, האמונה. איפה זה אנחנו יכולים לראות באמת נותן לנו כוח גם במלחמה וגם בזקנה, שהן שתיהן, הן שתיהן קשות. זקנה יכולה להיות גם מדהימה, כן? זקנה, שכולנו נזכה. אני רוצה לשתף במשהו אישי מלפני כשעה, ואני לא בטוח שכולם הסכימו איתי, אבל אולי זה התפקיד. בבית כנראה ששמרו מהדורת מבט כלשהי, או חדשה, לא יודע אם קוראים זאת מבט, חדשות כלשהי, אני אין לי סבלנות כל כך לזה, אבל רק שמעתי את הצליל. זה כנראה היה בסדר גודל של שר ביטחון, ראש ממשלה, גנץ, או מישהו, וזה. והצליל הזה הוציא אותי מדעתי. הוציא אותי, המנגינה. אנחנו ננצח, אנחנו טה-טה-טה-טה-טה-טה, בכל מיני דברים. כאשר אני יודע שהמצב מאוד מסובך, מאוד לא ברור, מאוד, ושחלק מה... אני לא יודע אם מותר לי להגיד את זה, אני מעריך ששתי מטרות המלחמה המלאות, בכלל לא בטוח שהן תושגנה, לא אחת על חשבון השני, זה נושא הרבה יותר מסובך והרבה יותר מורכב. והמנגינה, שאלתי את עצמי, איזה מנגינה היית רוצה לשמוע? ואמרתי, אני הייתי רוצה לשמוע מנהיג ענב, מנהיג מתלבט, לא מתלבט, מנהיג ענב, שבא ואומר, יש לנו שני אתגרים מאוד קשים, אנחנו ננסה לעשות כמיטב יכולתנו, אנחנו נתאמץ וכדומה, ועוד כהנה וכהנה, אבל לא בחיזוק שלנו בשאלות, באמירות ודאיות וכדומה, בוודאי ננצח, נשמיד את חמאס, לא יהיה יותר שום בעיות בעולם, והכל יהיה בסדר, וכל החטופים יחזרו הביתה בשלום, ועוד כהנה וכהנה. עכשיו, זאת שאלה שהיא לכאורה לא קשורה לשאלה שלך, כי זאת שאלה של זווית דיבור, הייתי רוצה לשמוע אותה גם כן, אבל אני צריך עוד דקה, השאלה הזאת היא גם נוגעת למידת הביטחון והאמונה. יש אנשים שסוברים שמידת הביטחון משמעותה ודאות מוחלטת שיהיה טוב. ואני עוד מעט אשלח לינק כאן בצ'אט, מי שרוצה לראות שיעור שאני לא מאמין בזה, אני לא חושב שהתורה אמרה את זה, אלא אני הולך בדרכו של החזון איש, שמידת הביטחון והאמונה היא אמונה שהקדוש ברוך הוא פה בתמונה. והכל יכול להיות, והרבה מאוד תלוי בנו, אבל מה ההבדל בין מי שאין לו את הביטחון לבין מי שיש לו את הביטחון? מי שיש לו את הביטחון יודע שהיד השם לא תקצר, שאין מעצור להשם לא שיע ברעב או במעט, וזאת צריכה להיות השפה. עכשיו שאלתי היא באמת אפילו כמטפלת, או כמומחית לתחום, לא בתחום, רק בתחום האימוני, אלא גם בתחום הטיפולי. מה מחזק יותר? האם אמירות נחרצות, תה, מורעלות, במובן הטוב של המילה, כן, של מורעלות, או אמירות ענוותניות, כך. אז אני קודם כל מתחברת אליך בעניין שגם אני לא שומעת חדשות, אבל אני כן שומעת אדם אחד, דניאל אגרי. א', יש לו שם מקסים, ככה קוראים לו את בעלי, אבל יש בו משהו, כמו שאתה אומר, ענב, רגוע. אני חושבת שהשיח גם שם וגם בעולמות הזקנה זה הבנה, שוב, אנחנו חוזרים למורכבות החיים. אף אחד לא הבטיח לנו גן של שושנים. סבתי תמיד אמרה את זה. והיה באמת לא גן של שושנים בכלל, בעיקר קוצים ודרדרים. החיים הם אכזבות, הם כישלונות, הם מכשולים, אם זה במלחמה ואם זה בחיים, והשאלה זה מה אנחנו עושים עם זה. והאם יש לנו את כוחות הפיזי? לא תמיד. האם יש לנו כוחות חברה ואנשים שסביבנו? גם לא תמיד. אבל כשכן אנחנו שנייה עוזרים ומבינים, כן, כמו שאמרת, אדם, אדם מגיע לזקנתו עם מישהו היה כל החיים. אם הייתי האישה החברתית ורציתי לצאת ולראות וליזום, אז כנראה שבזקנה אני אעשה את זה עד כמה שאני אוכל. אם הייתי אדם סגור ומופנם, לכן לשאלתך, לכל אחד מתאים משהו אחר, אני רואה זקנים, שכן, הם צריכים את החזק, את הביטחון, את הניצחון, במינון מסוים.
חושבת שכולנו צריכים דברים מסוימים במינון מסוים, בעיקר כשאנחנו צריכים מישהו שישלח לנו את החבל שנוכל לצאת מהבור הזה. אבל באמת להבין שלמרות, אתה יודע, איפשהו הדבר הכי בטוח בחיים האלה זה סופם. נכון, למרות שאנחנו יודעים את זה, אנחנו מתעלמים מזה, ואנחנו ככה, הסופיות שלנו, ביתר שאת, אנחנו ככה לא מוכנים להסתכל עליה בעיניים. אבל באמת, לחוש ביטחון, לפעמים זה גם פשוט שמישהו מחזיק לנו את היד. אני הוצאתי ספר שעוזר למשפחות להתמודד עם דמנציה. אני חושבת שהטיפ האהוב עליי מכולם, זה באמת רק תגיעו לבן אדם בערב, כשחשוך, כשהפחד קצת יותר מתעורר, החשש מהשינה, אפילו רק תשבו ליד ותיתנו את היד ולהגיד אני פה. ולשאלתך אולי זה לפעמים מספיק, לבוא לבן אדם ולהגיד אני כאן, אני לא יודעת מה יהיה מחר. אני לא יכולה להבטיח, אני יכולה לקוות, אני יכולה להתפלל, אני יכולה לסמוך על הקדוש ברוך הוא שיש סיבה לכל הדברים האלה. כמו האסונות שפקדו אותנו, כל העולם היהודי מלא באסונות, והנה אנחנו כאן. להאחז בזה שמחר תזרח השמש, ואני כאן, ולהאחז ביש. אבל חשוב לי להגיד שלהאחז ביש, זה לא אומר להתעלם מהעין, זה לא להתעלם מהרע, זה לא להתעלם מהחשיכה, אלא כן באמת ככה להבין שאנחנו נפגשים בחיבור הזה, בין האור לבין החושך. לאדם הזקן זה יותר קשה. נכון. לאדם הזקן זה יותר קשה בשל העובדה שהוא כבר לא נמצא במצב שהוא יכול להגיד לעצמו, כל מה שלא יבוא עליי, אני אסתדר. כלומר, כשאתה יותר צעיר, אז אתה בא ואומר, אוקיי, זה יקרה ככה, אז אני אברח לפה. אדם הזקן לא יכול להגיד שהוא יברח לפה, כי הוא כבר לא יכול לברוח. אדם הזקן, או אדם אומר לעצמו, אם יקרה ככה, אני אבנה מחדש, אבל לאדם הזקן לכאורה זה כבר לא נמצא, כלומר, מצבו מול חוסר הוודאות הוא כמובן מטבע דברים הרבה הרבה יותר קשה, וגם כשתוסיפו לזה את העובדה שהוא לא תמיד תופס את כל התמונה כולה, ודיברנו מקודם, לא תמיד מגלים לו את הכל, ולא, כמובן ההתמודדות עם מציאות של ספק או מציאות של חוסר וודאות היא הרבה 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 יותר קשה. נכון, אין ולכן בדיוק אתה לפעמים לתת את הוודאות הבסיסית של החיים. בדיוק, בדיוק. קודם מחר כל תזרח להבין השמש, זה גם אם יהיו עננים, היא תהיה שם מאחורה. וכרגע אחד. אני פה, לאו דווקא זה אומר שאני אהיה פה מחר, אבל כאן ועכשיו, זה אחד הדברים האהובים עליי באנשים עם דמנציה. הם כאן, הם נותנים לנו את הלימוד הזה של ההווה, שהוא לא פשוט, אבל כן, אנחנו באמת, כאן. באמת נכון, בדיוק מה שאת אומרת, באנשים עם דמנציה אנחנו למדנו, וגם בוובינרים קודמים עסקו, גם אנחנו וגם המומחים שהיו איתנו, באמת אמרו, אנשים שאלו, הרי אם אני יוצא עם אדם עם דמנציה לאיזה בילוי, 10 דקות אחרי זה הוא שכח שהוא בכלל היה שם, אז איזה טעם יש לזה, ובשביל מה לעשות את זה, ועוד כהנה וכהנה. והתשובה של, גם של המומחים המקצועיים, וגם שלנו מהכיוון האתי, הלכתי, זה לא קשור. זאת אומרת, עצם העובדה שכרגע היו לו 10 דקות של חוויה, של שמחה, של ההתייחסות אל הכאן וההווה, אגב, זה גם ביטוי בהלכה, הלכה בלכות, טוב, אני שוב אעשה השלכה מתוך הלכה ספציפית לתפיסת עולם, כידוע שקורה לאדם משהו טוב, אז הוא מברך הטוב והמיטיב. הלכה דנה בשאלה, מה קורה כאשר יש טובה מסוימת, אבל שהוא צופה שתגרום לו רעה גדולה, למשל, הדוגמה שההלכה נותנת, אדם ירש ירושה גדולה, אבל הוא צופה שהפריץ או המלך, דווקא בגלל שהוא שמע, זה יפקה את כל רכושו, כתוצאה דווקא מהירושה, האם הוא יברך? עכשיו, כאן, הטוב האמיתי, והתשובה ההלכתית היא כן, כך מופיע בשולחן ערוך. כלומר, החשיבות הגדולה, לפני כל התכנונים הגדולים, מול חוסר הוודאות, לתת את היציבות שניתן לתת בכאן ובעכשיו, היא באמת עמדה הלכתית בסיסית שאני שומע ממך שהיא גם טיפולית נכונה. אני חושבת שאולי אפילו יותר מטיפולית, ירון, אנחנו רואים, אל תדאג, אנחנו עוד מתן זמן לשאלות. שזה גם, שוב, אני מאוד מאמינה שהחוויה של מפגש הזקנה חייב לתת לנו כלים לאדם בכל גיל להתמודדות עם החיים שלו.
וגם אם עכשיו אני אישה בת 35 ומטפלת ובכאוס של המשפחה שנייה, לדעת להיות, כן, להיות כאן ועכשיו, להבין שהכל כל כך בר חלוף, רגע לחבק את הילדים, רגע להיות בנשימה הזו, כי זה חולף. אי אפשר לחיות ככה כל הזמן, אני יודעת, אבל אפשר לנסות. אני חושבת שככל שאנחנו מתאמנים, כן, חלק מהתפיסה של גרונטולוגיה, זה לא רק לדאוג לזקנים כשהם זקנים, אלא להביא איזשהו מודל, איזשהו רעיון, איזשהו לימוד לאיך להזדקן גם נכון, איך לרכוש קשרים חברתיים כי זה עוזר, איך שיהיה משמעות כי זה עוזר, אם זה תזונה, אם זה שינה וכן הלאה. וגם התפיסה הזאת של חיי הרגע, של לחיות את העכשיו, להיות נוכח במציאות, גם אם היא קשה, אבל להיות נוכחת בה ולעבור, אנחנו רואים לאורך זמן, זה מוכיח את עצמו. אני מוכרח להיכנס עם שאלה שמתקשרת לעניין הזה, אני חושב שהיא שאלה חשובה. משפחה של מפונים נמצאים בבית מלון, כל כמה ימים הם בונים לעצמם וגם להורים סדר חדש, ואז משהו משתנה, והם אומרים, אנחנו נמצאים בייאוש, סוג של חידלון, איך אנחנו מתמודדים עם זה? גם מעשית וגם כמובן פנימית. הלוואי וידעתי, כלומר, הלוואי וידעתי איך להתמודד עם זה. אני יכול, אתה יודע, מי שנמצא מבפנים, הוא מוצף בזה. אני כרגע, בנקודת הזמן הזאת, נמצא מחוץ לחוויה הזאת, לכן אני לא בטוח שאני יודע להגיד דברים מאוד מאוד משמעותיים, אבל יש לי שתי עצות קטנות שהם יכולים להחליט אם לאמץ או לא. האחת היא, גם דברים שאמרנו לפני כמה דקות, א', להסתכל על מה שיש. כלומר, יש להם גם ודאות, ודאות שהם בחיים, ודאות שהם משפחה, ודאות של הקשרים ביניהם, ודאות שתזרח השמש כשם קוד, כן, למחרת, וודאות שיש בכוחם לקדם פני כל מצוקה וכל... והמבט הזה על מה שכן יש, לפני שמתמודדים עם החושך ועם האימה ועם ה... זעזוע וכדומה, זה דבר אחד שכדאי מאוד לעשות, ובהמשך, זו ההצעה השנייה, צריך לזכור שיש גם משמעות מאוד עמוקה לכאן ולעכשיו. ועכשיו, פה, עכשיו אנחנו יכולים לעשות את זה, עכשיו, תמיד היה לנו ויכוח בין חברים אפילו, האם להשקיע בדירה סחורה? כן, אתה נכנס לדירה סחורה, אתה יודע שאתה תהיה פה רק תקופה, ומצומצמת, האם אתה בא ואומר, מה אני אשקיע פה, אני מחרותיים הולך מפה, לא מחרותיים, אלא עוד כמה זמן, או אתה חי עכשיו דירה סחורה, אתה גם לא יודע כמה זמן, כי אתה לא יודע, זה, תשקיע, זה המקום שלך, זה היציבות שלך, אלה שתי עצות שאני יכול להציע לחוויות שאני מכיר גם מתוך עצמי, של חוסר ודאות, אבל כפי שאמרתי, הטלטלה שהם נמצאים בה הרבה הרבה יותר גדולה משתי העצות האלה, ובכל זאת, להתחיל מפה. מעולה, אז אני מצטרפת אליך בנושא הזה, גם באמת עם כמה עצות יומיומיות שאני חושבת שהן נכונות בכלל. יש משהו, אם דיברנו על יציבות, על חוסן, על ללמוד גמישות בחיים, כן? ופה אנחנו חווים גמישות שהיא כבר צריך ממש למתוח אותה כמסטיק גמיש. אז כמה דברים. א', אני ככה לוקחת מתוך דברי הרב, אומרת את האזור שאתם נמצאים בו. החל מבית המלון החדר שלכם, ואולי אפילו הלובי המרחב, לנסות שיהיה עד כמה שיותר נוח ונעים ומותאם, אפילו אם יש את ציורים של הילדים, לנסות להדביק, לא לקלף את הקירות של המלון, אבל לנסות לסדר, כלומר לתת תחושה במקום של משהו שהוא יציב שהוא שלכם, לא כאוטי. זה משפיע לנו ממש על הנשמה ועל ההתנהלות במהלך היום. דבר ראשון, אני שומעת מהשאלה שזה בעצם אנחנו מתכננים כמה ימים קדימה. אני יודעת, ובתור אדם כזה, אני צריכה מאוד לדעת מה הולך להיות, מה שקוראים לזה לוז, שאני בישית בגמילה ממנו, מה הלוז שלנו, לוז זה מה, כך מפסידים מזה גם, כן, מהלוז הזה לפעמים, ולנסות לנסות תרגיל, ששוב, אני, מעצמי אני מספרת, כן, כל בוקר, לשבת ביחד, עם הקפה, עם הקוסטי, עם העצנים, ולהגיד, אוקיי, מה אנחנו רוצים לעשות היום? אפשר ליצור קודם מאגר של כל הדברים שהיינו רוצים להספיק, שצריכים לעשות, שרוצים לעשות. ולעשות איזה, אוקיי, יום ביומו.
היום בבוקר, אמנם זה אולי קשה, אנחנו באזור מסוים מסתובבים. היום אנחנו, כלומר, ממש לנסות לשמוע כל אחד, להבין שלא נוכל בכלל בחיים, ובטח בסיטואציה כזאת, להביא את כולם לסיפוקם, כן? לא כולם יצאו מרוצים, וזה בסדר, ברוכים הבאים לחיים. אבל לנסות לעשות סדר באמת ביום הזה, בשעה הזאת, לנסות כמה שיותר להכניס באמת משמעות לחיים שלכם, אנשים שכל כך הרבה זמן לא עובדים. אז העבודה עבור החיים שלנו זה בכלל זום שלם. אבל למצוא משהו שאני עוזר לאחר, משהו שאני אולי יוצרת בעצמי, אולי לסדר את הלובי במצב מסוים, ליצור מפגש בין חברים, אולי להוסיף שכל יום בשעה 3 אנחנו יושבים לקפה. אגב, טיפ לכל בני הזוג פה מומלץ, פעם ביום לשבת קבוע, מה, איך היה לך היום? איפה היית היום? כן, שוב, המהות של קשרים, אולי לארגן משהו. לא לכולם זה מתאים, לא כולם יזמים ועושים וכן הלאה. אבל ממש בעני המהותי, הישיר, כן, כמובן שיש גם שאלות שהן ללא פתרון, והדברים שלנו משתנים, כי שוב, העולם הוא מורכב, לנסות לצקת משמעות לכל יום, ובאמת לתכנן הכי בפרקטי, באמת כל יום בנפרד, ולא להתאכזב, או לנסות לא להתאכזב, או להתאכזב רק קצת, אם לא מספיקים הכל. ולרשום, אוקיי, פספסנו את זה, מתי עוד אנחנו יכולים להכניס את זה אחר כך. עוד טיפ, אם הוא יושב לי, יורון, לפני שאתה פותח את המיקרופון, לדבר על באמת על העניין של כמה צריך גם עברור. אני רגע פונה על המפונים, של להיות ביחד בחדר עם כל המשפחה, בלי המרחב האישי שלי, זה באמת נורא קשה. ולהוסיף על זה את כל שאר המעגלים. אני חושבת שהרבה משפחות גם שמטפלות בבן משפחה בבית חוות את זה. אני צריך שנייה לנשום. ולנסות לחשוב אפילו על 10 דקות ביום, על משהו אפילו שבאמת תנו לעצמכם את המקום בו אתם מתמלאים באנרגיה. תודה רבה תמר, אנחנו ממש מתקרבים לסיכום, אני צירפתי את גברת דבי ברייטברד, היא ראש האגף של העובדות הסוציאליות אצלנו כאן בצוהר עד 120. אני עכשיו הולך לאתגר אתכם, חנוכה בפתח, אני מבקש ככה מכל אחד ממכם, הרב שרלו, תמר, דבי, בבקשה תציידו אותנו לקראת סיכום בטיפ צעידה לדרך, כמה משפטי סיכום לתקופה המאתגרת ולחנוכה שתכף בפתח, ואיך אפשר לנצל אותו לטובת החיזוק העצמי שלנו בתוך ההקשר של בני משפחה מטפלים, בטיפול בקשיש, בזקן שמודע היטב למקומו ולמצבו. חנוכה בפתח, זה הדרך שלנו לגדול. בבקשה, אני אשמח, נתחיל איתך, תמר. בשמחה. אז קודם כל אני חייבת להגיד שאני מאוד אוהבת את החג הזה, וחשוב לזכור אפילו את המהות של החג, שנייה להיות במשהו אחר, חג של אור, רגע באמת לנצל את זה ככה לחזור לתחושה הזאת. אני חושבת שהיום זה גם עוד יותר חזק, של כל אחד הוא נר קטן וכולנו אור איתן, אנחנו ככה באמת חייבים. אני אספר אנקדוטה קטנה ברשותך, שהקפצתי איזה מילואימניק, ראיתי טרמפיסט והקפצתי אותו בדרך לעזה, והוא אמר, את יודעת, בחור חילוני לגמרי, הוא אומר, את יודעת, השיח שם של החבר'ה בפנים, זה לא פוליטיקה, זה האור נגד החושך, אנחנו באים לנצח את החושך, וחשוב שאנחנו גם נרגיש בדברים האלה שלנו שנייה בתוך הדבר הזה, איפה אנחנו יכולים להכניס יותר אור בכלל בחיים שלנו, ובחיים שלנו כבני משפחה מטפלים. והייתי רוצה עוד יותר למקד ולהתחבר למה שדיברנו קודם, הייתי לוקחת ככה כנר שלי לחנוכיה שלנו, את התשומת לב באמת. לבוא, אתם באים להדלקת נר פעם אצל ההוא ופעם אצל ההיא ופעם... תהיו, שימו את הטלפון בצד, תהיו בהדלקת נרות, תתרגשו, לא חייבים מיליון תמונות, מספיקה אחת, תהיו ברגע שהנכדים מקבלים אולי דמי כיס מהסבתא, שמחבקים אותה, לקרב את הבן אדם, שיהיה חלק. ודבר אחרון, אם יש לכם קרוב משפחה על כיסא גלגלים,
שימו לב שיכול להיות שכבר הרבה מאוד זמן הוא לא קיבל חיבוק אמיתי כזה, מוחץ, כמו שמוחצים את הספגניה ויוצאת הריבה, כזה מכל הלב שעוטפים כי הוא על כיסא. אני ככה, אם תצאו פה משהו אחד, באמת לתת את החיבוק הזה, אני חושבת שמגע נותן לנו הכי הרבה, או מגע אוהב ומרצון כמובן, הכי אוהב באמת לנסות לעטוף את האדם ולהכניס לו ככה אור נשמתי. תודה רבה, תמר. דבי, עצות צעידה לדרך בכמה משפטים לבני אני משפחה קודם מתאחדים. כל, קודם כל ערב טוב. תודה ירון. קודם כל ערב טוב ותודה לתמר ותודה לרב שרלו. אני יושבת פה הערב ואני מוכרחה להגיד שנהניתי מאוד מהשיחה. אני קודם כל אלך על כל השיחה שעשיתם, ואני חושבת שכבן משפחה מטפל אנחנו מג'נגלים כל החיים. וכרגע זה עוד יותר גרוע, כי הג'ינגול הוא לא רק בטיפול, אלא גם בדאגה, וגם בדאגה לנכדים ולנינים, וירון ראה את זה תוך כדי שהוא ביקש ממני, הנכד שלי התחיל לצרוח, ברוך השם הוא נרדם, אז יכלתי לדבר, וצריך לדעת ולהכיר בזה, כמו שתמר אמרה, אנחנו לא בזמן רגיל, אז אם אנחנו עושים קצת פחות, אז עושים קצת פחות, ומצד המבוגרים, לבקש ולבקש ולהגיד מה אתם באמת חייבים, לא למנוע, כי הבן אדם, הבן והבת יצליחו לעשות את זה, זה פשוט עניין של סדר עדיפויות, אבל אנחנו שם, ולמצוא מישהו אחר לעזור במקום. עכשיו לגבי חנוכה, טיפ קטן, תנסו לעשות, אתם במשפחה, חמישה ילדים, שלושה ילדים, שני ילדים, לכל אחד יש את הנכדים הגדולים שלו, נסו לעשות תורנות, פעם הסבתא באה לילד הזה, פעם הסבתא, אתם באים לסבתא, אבל שכל ערב, אם זה אפשרי, מישהו שם להדלקת נרות, אם זה מישהו שם פיזית, או מישהו שם אפילו בטלפון בזמן הדלקת נרות, לעשות את זה קצת יותר במגע, קצת יותר, וכמו שתמר אמרה, שהמגע יהיה חשוב, שיהיה מישהו שם, המתנות הקטנות, לתת מתנה קטנה לאמא, משהו, זה לא צריך להיות משהו גדול, אפילו פתק קטן, משהו נחמד, משהו קטן שהיא תרגיש שגם עליה חושבים, גם עליהם חושבים. אנחנו שם בשביל להיות, זה חג של משפחה, זה חג של, אני מסכימה עם תמר, גם אני מאוד אוהבת את החג הזה, זה חג של הרבה אור, אז בואו ביחד נכניס את האור גם לבתים של האנשים המבוגרים, גם לבתים של הבני משפחה המטפלים, ואפשר לעשות את זה ביחד, תנסו, כי הכוח להשכיח את המצב קצת, או להתמודד עם המצב, הוא הביחד. כי ביחד ננצח. תודה. דבי, תודה רבה. הרב שרלו, אנא ממך, גם כן כמה משפטי סיכום. ולפני שאני אסכם, אני רוצה רק להזכיר. אנשים יקרים, אל תישארו לבד. יש את גורמי המקצוע, נכון, באר אמונה, צוהר עד 120, לנו יש אתר גדול, אפשר לפנות אלינו 24/6, אם צריך גם 24/7, מכון באר אמונה, גם כן, אנחנו כאן לרשותכם, לא להישאר לבד, אני מתחבר לרעיון הזה של דבי, היחד הוא יחד מנצח, כשצריך עזרה, אנחנו מוכנים לעזור, ב-200%, לא רק ב-100. הרב שרלו, בבקשה, משפטי סיכום. כמו שנאמר, הוא הזדמנות. הוא הזדמנות שיש לה שני פנים בהקשר שלנו. מצד אחד, לאדם הזקן, ובעיקר אם הוא מתחיל לסבול מדמנציה, טלטלה וזעזוע ושינוי סדר היום הוא לא פשוט. מצד שני, זו באמת הזדמנות עצומה, כי זה מהחגים המאירים, הטרחה בהם יחסית מועטה, זה לא פסח, זה לא בניית סוכה, זה לא, והאווירה המשפחתית והשירים והמנהגים והדלקת הנר וכל מה שנמצא מסביב מהווה הזדמנות עצומה לשאוב כוח, לשאוב אור וכדומה. כמו כל הזדמנות, העצה העיקרית היא לנצל אותה, לנצל אותה על כל מה שיש בה. למין התחזקות באמונה שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה, התחזקות בקשר שלנו אל
המאבק של החשמונאים, התחזקות בדבקות שלנו, באמירת הלל לריבונו של עולם על מה שאירע איתנו בסופו של דבר לאורך ההיסטוריה כולה, והתחזקות במשפחתיות, בכל מה שנוצר מסביב לחג הזה, זאת העצה הגדולה מאוד, וכפי שנאמר, לא לשכוח שחלק בלתי נפרד מהמשפחה הם הזקנים, אני לא צריך להגיד את זה, אבל לא לשכוח את מה שלמדנו הערב על כל מיני היבטים מיוחדים שמאפיינים את עולם הזקנה מול המציאות, ואז ביחד מעוז צור ישועתי לכאן לשבח. אני רק אגיד, אנחנו בצוהר עד 120, בשבוע הבא אנחנו מוציאים מדריך לימי החנוכה שיעסוק בהלכות חנוכה ובמנהגי חנוכה, כיצד ניתן לממש אותם לאדם עם דמנציה. הרב יובל שרלו, ראש מרכז האתיקה בארגון רבני צוהר ומנהל ראש המיזם צוהר עד 120, תמר דושבסקי, עובדת סוציאלית וגרונטולוגית, מכון באר אמונה, גברת דבי ברייטברט, ראש האגף לעבודה סוציאלית בצוהר עד 120, ואני, ירון מושקוביץ, מנהל צוהר עד 120, מודים לכם מאוד, מאחלים חנוכה שמח, בשורות טובות, ושנתראה בשמחות. הקלטה של ערב זה תשלח בעזרת השם מחר לאורך היום. תודה רבה לכולם.